האדם שמבזה חכם, שיצפל גם הרבה יותר. אני לא אומר כלום, תראו, אני קורא בפנים, לא תגידו שאני מוסיף, אני רק קורא, תראו. הוא דיבר לפני 20 שנה, אבא, לפני, אבא, זכותי הגן עלינו, נכון, עדן, לפני 20 שנה, זה דיבור שלו, זה לא שלי, תראו. אחרי שהוא הגיע לביתו, שהוא כל מלא שמחה, פתאום מפחיד שהבן שלו לא מתפקד כרגיל. היה מאוד עייף, אפתי, קחת לו הרופא, אדוני, יש לבן שלך דלקת קרום המוח, דלקת חמורה מאוד, שער תו ספורות. כמו שהוא לא הולך, הוא לא הולך לרבי שואל, כי למה זה קרה? הוא לא הולך אם יש אותו רופא. בדק לו נשבע במוח, יש לו דלקת חריפה מאוד. אבל זה ילד, מה צריכים? אולי ישראל בזה ניתוח. מה אומרים מיד? השם יציל מעין הרע. ישר. הוא קדוש, הוא טהור, הוא צדיק, רק מי הבעיה? עין הרע, מה שמה היא הבעיה? אולי אתה עצמך הבאר של העין הרע. כמו אחד שלו, מכילה ומכנסיים, אין לו לבנים, אין לו גופיה, אין לו כלום כיום מבלדו. רגע, רגע, שכחתי את הגוזי ציפורניים שם. מה, הבול, שים חולצה, שים משהו, שים חלוק, משהו, איזה שמיכה איזה. ישר העין הרע, זהו, נגמר. כשהייתי בגן, יום אחד הלכתי עם אבא שלי לשחוט כבש לפסח. שני 40 שנה, כמעט. אז הלכנו, והיה מאוד יפה, זה חוויה נכבדה. אחר כך לקחנו הבשר, חלק, אבא חלק עם איזה אבריך אחד, והיה בשר לבית, ואמא שתחיה שמשמור על האח הרוצה מאוד, צדקת גמורה, והייתה לוקחת את הבשר איתי בקיאה בהלכה, הייתה לחתוך אותו באיזה צורה ככה, כמו שגמור בטור ובית יוסף, בשולחן ארוך, ביורדיה, במליחה, וכל העניינים של הכשרת והדחת הבשר, ומליחה כדת וכדי. ואני תסתכל, אמא לאמא, למה את חותכת ככה, את עושה לו ככה וככה וככה, אני לא רוצה לומר את המילה הזאת, אשתי בערב, אבל ככה. למה חותכת ככה? ואני פותח את כל הכלי דם, שהמלך ייכנס, ויצא הכל. טוב, בסדר, אחר כך הייתי משרה את זה, אחר כך מדיחה את זה, אחר כך, או, למדתי. הייתי ילד בגן, אבל לא מת. נכון, כתוב כל מיני, מדי הזכלתי. יום אחד, תעסקתי עם מלך. כולה בסדר, בעוד יום. יום אחד, נגעתי במלך, והיה לי ממש שורף. אמרתי, למה כזה שורף? אמרו לי, יש לך יד מגורה, יש בה פצעים, נוזל ממן אדם. אם המלך נוגע על אדם, מה הוא עושה? הוא שואף את אדם, מוצץ את אדם, וזה שורף. אני הבנתי. שאם לוקחים מלך ומפזרים על יד שלמה חלקה, לא קורה כלום. מתי המלך המסוכן? מתי הוא מאוד מאוד כואב? אם עושים על יד מגורה, אם על דם זב, וואו, איזה כואב זה. עין רע, זה מלך. מתי שהיא נוגעת איפה? על יד פצועה, אז היא עושה שורף. אבל אם היית חלקה, מה היה? מי שנקי עם השם טהור, שום עין לא יכול להסתכל עליו. מסתכל, גם אני אסתכל עליו, מה? הוא לא יכול להזיק לו. איזה גמרא מפורשת מה שאמרתי לכם. תנא, לא, ערוד ממית, אלא חטא ממית. בחנינא בן דוסא, אומרים לי, יש נחש, איזה, איפה הוא? מכניס את הרגל דווקא לחור שם. מתגרה, אבל לא חשש, למה? מי שאין בו חטא, אין תקלה. לא צריך להתגרות בזה. איך אמר כף החיים עליו השלום? מה דעה כפית? לגבי נבדה. יכול להיות שיש מושג שעין הרע מזיקה, אבל זהו. לפני שהיא תזיק, קודם כל תעשה וידוי על שסה להבין. גם מי שעומדים הלכה, תראו רוב הלומדים, רוב החיים ירודיה. מה הם חושבים משפט? רוב, השבת, פרשת משפטים. כל הדינים שבן אדם לקונו. זה פרשת משפטים. מי מכיר בכלל מה זה? כמה... אני אומר לכם שלא למד חושב משפט, הוא לא מרגיש, הוא עובר ים של איסורים דאורייתא ודרבנן, בכלל לא מרגיש שהוא עובר אותם. אפילו לא מרגיש שהוא עובר אותם. מה אני אגיד לכם? בכלל הוא לא מרגיש, אז מה? בוא נגיד רק טוב על עם ישראל. אז זה מה שיש עכשיו להגיד, הוא מהקדושה או לא מהקדושה. כמה פעמים אתה באמת תבול במון, לא משולחן ערוך. אם אתה, עכשיו אני לא מדבר קבלה, לא חסידות, רק שולחן ערוך. אם אתה מגדיר את עצמך כאיש הלכה, בוא תקיים דברי שולחן ארוך, תראו בהקדמה שלו כתב, כל חודש חזר על כל שולחן ארוך. פעם ישבתי עם אבא שלי, עשינו חשבון, יצא לנו בערך 80 סימנים ביום. בערך זה 17 שעות ביום. מי יכול לעמוד בזה בכלל?
מי עומד בזה בכלל? זה דבר עצום. זה לא דבר שניתן לכל אדם, זה לא שווה לכל נפש. לכן אשרי אדם שזהיר בלשון שלו. קדושת הפה והלשון היא תביא את האדם למקומות הנעלים ביותר. ואז אדם מתחיל לעשות חשבון, הנה הבן שלו ככה, והנה ככה. אז הוא אומר, אבא, אולי במקום לחפש כל מיני פתרונות, הולך תברר, אולי אם אתה מתחכם שפגעת בו, אולי הוא נפגע, אולי הוא מקפיד עליך. את האמת, למה שהוא להקפיד עליך? אדם ש-20-30 שנה מוסר את החיים שלו על התורה, את הלילות שלו על התורה, כל כולו קדושה, כל כולו פרישות מחמדות העולם הזה ותאוות ומותרות, פתאום תלכלך אותו ברבים, באמצע סופר, תבזה אותו, כל מקום שאתה יכול לזרוק עליו גדולים ואת כל הזבלה שיש לך בבטן, שלא יתפלא את השבעה הימים, אתה הולך לשפוך עליו לממה. למה שיסלח לך? הוא לא צריך לסלח לך. הרמב״ם כתב, אדם ילך גם אם זה רבו, גם בסתם אדם ילך 3 פעמים, משלחת, עוד משלחת, אם הוא פגע ברבו אפילו 100 פעמים. ומדין הרב לא צריך לסלוח. דין, הדין, השולחן ערוך, הוא לא חייב לסלוח. וכל פעם שהיא ביזה אותו, דו לכם, בואו נגיד יותר פשוט. עליו עד כל הפוסקים, אין תרופה. היחיד שמצא תרופה ותקנה, זה הרמב״ם, למזה את עמד חכם, ובתנאי שיתנו תרכבה דדינרי. כמו ליטרה זהב, לא תרכבה דדינרי, ליטרה זהב. ליטרה זהב, תגיד כמו נגיד, איזה $1.5 מיליון. גם $1 מיליון אולי בסדר, אולי. לא בטוח, אולי, כולי ואולי. זה רמב״ם, זה לא שלי, זה רמב״ם. רמב״ם, למה צריך להסתבך אז? מי צריך את זה? במקום זה אדם. מתברר לך שהוא אכן מקפיד עליך? הנה, הרי לא ראיתי את זה, תראו, כדאי לך לתת לו ליטרה זהב, הנה, ראיתם? 102 גמטרי אמונה, גמטרי בנים. הנה, כמובן בתלמוד ירושלמי, המביישת את הזקן, תמיד חכם, נותן לו דמי בושתו מושלם, שלם לו דמי בושת שלמים, לפי כבודו של הזקן, אחד ברנש, אדם אחד יקפד לרבי יהודה בר חנינה, אליף את רבי יהודה בר חנינה, אתה עובדה קומי ריש לקיש, בא מאסיף נר ריש לקיש, כנסי להתרד ידיו, ריש לקיש כנס לאדם הזה שישלם לרבי יהודה, להתרזב, $1 מיליון, בכן פסק הרמב״ם, הלכות תלמוד תורה פרק ו' הלכה י"ב, וזה שנפל פי שם וזה את החכמים, אינו חלק לעולם הבא, אם באו העדים שביזהו, אפילו בדברים חייב נידוי, ומנדין אותו בעדין ורבים, וקונסין אותו ליטרה זהב בכל מקום, ונותנין אותה לחכם, והדרך זה הלכות חובל ומזיק, כתב הרמב״ם, זה פרק ג' הלכה, היבב, אם בי יש תמיד חכם חייב לשלם לו בושת שלמה, אף פי שלא בי שאולה בדברים, רק דיבר עליו, רק דיבר עליו, זה. אז עכשיו הרב הזה הגיע לאולם, לוחץ יד, הרב מדינה לא ילחס ליד, גם כדי שהרב לא יסתאב בזוהמה של אומות העולם, וגם הוא לא צריך, הוא לא צריך, אסור לרב, למה? זה לא לקרב אותו, לרשע אמר אלוהים עליך לספר חוקיי, אסור לרב לבזות את התורה, צריך להוקיע אותו, כבר נפסק הדין, לשון הרמב״ם, שכל המבייש תמיד חכם אפילו בדברים קונסין אותו, וגובין ממשקל 5 ו-30 דינר מן הזהב, שמשקל 9 סלעים פחות רביע, וקבלה בידינו שגובין קנה זה בכל מקום בין בארץ ומחוץ על הארץ, כלומר מעקלים לו את הבית, ולא בטוח שזה יעמוד על המחיר. הבית ועוד איזה משכנתה, ועוד איזה מינוס 40 שנה, 30 שנה ככה עוד משכנתה נותנים לו, וכל זה רק לחפר על פעם שהוא דיבר על תמיד חכם. וואו, תראו מה זה. זה לפני העולם הבא. מישהו בא השבוע, באיזשהו עניין, אמר לי, סליחה, הרב, ככה וככה, תראו, מזמן, אותו יום, אותו שעה, אכלנו, סלחנו, וגם לא תמיד חכם, אבל ככה סתם. אמרו לי, תראה השנה של גיהנום, שככה וכך, ותחכה את זה לפני הגיהנום האמיתי, זה רק... אנחנו לא יודעים איך זה נראה שם, אז זה לא כדאי. מעשים היו תמיד בספרד, יש תמיד חכמים שמוכלים להם זה, כך נהל להם, יש מי שתובע ועושים שרה ביניהם. אבל דיינים אמרו לנו, ויש, חייב אתה להתנו להתרזב. עד כאן לשון הרמב״ם, תראו מה זה. לכן לא נכנסים אף פעם בנערים. שחרר, שר, מה אתה צריך כאן זה? דמי בושתו, שתסור מלך הקפדה שלו, כמה זה ליטר זהב? עכשיו זה אבא שואל, כמה זה ליטר זהב? זה בערך 100 קילו זהב.
אני לא ראיתי, זה לא ידע יפה, וואלה זה בומבה, זה... אז הייתי על ביתן, אמרתי לכם רק קילו, הוא אמר, וואלה זה הרבה, 100 קילו. זה הבורסה לבד, זה... מאיפה הם בזכום כזה? זה נדוקות הבית, קח את האוטו, קח הלוואה מהבנק, ואז תראה, אם בן שלך יתרפא מיד. אם אתה לא יכול לקנות 100 קילו זהב, לא נורא שם אתן לך בן אחר, אל תתייש. ברבנן, אוי אוי, מסכן. אין לך... אני מפחד לקרוא את זה, תראו, זה מילים שלו, תגידו שאני נמצאתי. הילד הלך למנוחתו מסכן. אחר כך מה אומרים כל זה, עין הרע, ראיתם? רק עין הרע נשארה, אדם בלי לבנים, בלי גופיה, בלי מכנסיים, בלי חולצה, בלי שכל, רק חסר לגוזי ציפורניים. זה מה שמפריע לו. השעון, חטאתי. מה, אבון שלו ששתה לפני התפילה, ישר תפסים איזה חומרה, שלא כתובה כמעט בשום מקום, וזהו, מתלבשים עליה. אם אדם יודע... שבגלל הדיבור הזה שדיבר אותו תמיד חכם, הוא יאבד את הבן שלו, היה מעז לדבר. בוודאי שלא, זה כוונת חזה, שאמרו, מבזה תמיד החכמים, אין רפואה למכתו. מספרים לגאון העצום, קודש קודשים, המלבים, באמת היה נדיר. זה ממש, שמזכירים מלבים, מי שידע מה זה מלבים, הוא מאיר ליבוש. צריך לראות, זה באמת עושה רעד, רק לזכור את השם שלו. הוא סבל הרבה. אבל הם מתנגדים מסכנים, מתעללים בו. בימם התפשטה מאוד תנועת ההשכלה ששחירה רבים, השחיתה רבים מעם ישראל באירופה. המלבים היה נלחם בהם מלחמת חורמה. הוא שמר ממש על התורה, על הקדושה. יום אחד יום מנהם קיבל הרב עזרה חמורה מראשי התנועה של ההשכלה. היו רשעים גדולים. אם לא יחדול מלחמת הנגדם, ישם על כך בחייו. לא האמין עם השמוע זנב, מה, ככה התנהגו יהודים? עדיין יש מצפון, גם לא חושב כמו, הוא לא חושב כמוני, אבל כל אחד במקום שלו. בכל זאת הרב שיר בדרכו לעבר זמן רב, אחד הלילות התנפלו עליו שתי בריונים, עטפו אותו בשמיכה, קשרו אותו היטב, וכמה גורפים ככה רציני שנתנו בו, זרקו אותו תוך איזה פח השפעה ענק ענק. במשך כל הלילה הרב היה קשור בתוך הפח, קושי הצליח לנשום, רק למחרת בוקר קשרו בלפונת ההשפעה, מצאו שם אדם, הם מצאו אותו שם והצילו את החיים שלו. אז הוא סיפר להם מה שעבר עליו, אולי אדם מי אמר שאין שעוללו לו זאת. יש לי אהבת ישראל, אמר הרב, לכם ציננו מוכל מי שעשה את זה, אבל לצערי בשמיים, כבר נגזרה עליהם גזרה קשה, ושהם בני משפחות, הם לא ישלימו את שנתם. ביקשתי מהשם שלפחות, מכל אחד, אישר שריד אחד, הסכימו השמיים לבקשתי איך בתנאי, שאחד הזה יהיה חולה נפש. עבר השבוע, פתאום ישמע בעיר, כי פלוני היה מתקן לגגו, פתאום ברוח עזה, פיל אותו למטה ונהרג במקום. עבור עוד שלושה ימים, נשמע בעיר כי אלמוני, חברו הקרוב של ההרוג, טבע בנער למוות. כך כל כמה יראו עוד כמה טרגדיות נוראיות, על כל ידיהם של שני ההרוגים הללו, עד שלא נותר מהם מאומה. מלבד שניים, אחד מכל משפחה, שהם יצאו מדעתם, מחמת צער הסנות הכבדים שפקדו אותם בזכר זה. מי היה כאן? מה היה כאן? לא ידעו מי אלה. אין הוכחות, אין חקירות, אף אחד לא ראה. לא היה מצלמות. רק הקדוש ברוך הוא ראה. הרי המלבים בעצמו הסכים גם למחול להם. אז למה הם נענשו כל כך חמור? אלא אומר רבי הרב יורם, כאשר פוגעים תמיד חכם, גם הוא מוחל על כבודו, הקדוש ברוך הוא לא מוחל, כפי שאמרו חז"ל בברכות יוטט, שהניצור ואומר רבו, נדיקות שהברוך הוא כתבה בעיקר, שונה תמיד חכם, משאר האנשים, כאשר הקדוש ברוך הוא בעצמו טובה את עלבונו. אז הם באים ומוצאים שם רע לבן אדם, ומסכסכים בין משפחות, ומפרידים בין העולמות, מי צריך את זה? למה בכלל לשמוע אותם? למה לשמוע אותם? למה אדם לא? אני שואל אתכם עכשיו, יבוא כאן חס ושלום, היו לו איזה מחבל, 100 טון חומר נפץ, 100 קילו חומר נפץ, כמות אדירה, לפוצץ עיר, ואתה רואה אותו דקה לפני, אתה יכול לסכל את זה, אתה לא תסכל את זה? אתה צריך להתנפל עליו. תגיד לו, מה אני מחיי? נכון ככה תגיד, מה אני מחיי? או תתחרע עליו להציל את כל העיר? זה לא שאלה, נכון? אתה רואה מישהו מבזית עם תחרות אורגע? תן קריאה, לא משנה מה זה, את כל מקום תן חריקה באוויר, מה? אם היו קמים 30-40 כאלה במקום, מחסכים הרבה זרות. לכן גם הם ישלמו. לכן אסור להיות אף פעם במקומות האלו. אילו שתי הבריונים האלו לא יהודים, שכל פגיעה, שהפגיעה הזאת שהם פגעו במלבים, כל משפחתם תאבד מהעולם. הם היו מעזים לעשות את זה? ישר, יש קורזות, ישר הולכים לזה. אבל מה נפשך? מי שמנהיג אותם זה גוי, זה לא יהודים בכלל. מי שיהודי לא עושה את הדברים האלו. מי שבן אברהם יצחק ויעקב, יש סימנים ג' סימנים באום הזו, רחמנים בישנים גויים וחסודים.
שני גם לא חסדים, מי שלא שמה, אז הוא לא שמה. כנראה איזה, באחד הגוליות, באחד הארצות זרות, ככה השתרבב שמה, בהודו, ועד כוש, ואיזה מקום, איזה גוי שנכנס שמה, השתרבב שמה, ולא צריך את זה. מי שבן תורה באמת, מי שיהודי קדוש, הוא אף פעם לא יהיה במקום הזה. הייתי בחור בן 17. אבא יעמל בכל כוחו בתורה ועם ישראל. היה לו, חוץ מהשם יתברך ותורה ושליחות עם עם ישראל, כולם לא רע. יעמל בכל מוד, היה יוצא ב-3-4 בבוקר מהבית, חוזר בשעות 1-2 בלילה. נכנס בחושך, יוצא בחושך. זמן יחיד שרואה את הבית בנחת עם הילדים, זה היה לזה שבת, שוב, ככה, זה שבת בבוקר. עלינו מדרגות. התחלנו מדרגות, אנחנו עולים. אחרי שבוע, אני חושב שאבא לא אכל, נראה לי תבשילי, עכשיו הוא בגן עדן שומע אותי. אולי אוכל מבושל, נראה לי מסעדה שלישית לא אכל אוכל מבושל. ואז הראה הדבר. הוא עולה, אבא עולה ראשון, ואני אחריו. ואבא, זה פתאום בא שכן אחד מלמעלה, אז באוטומט אנחנו עולים, אז אנחנו מלמטה, והוא ככה, אז הוא מסתכל לאבא בפנים ככה מלמעלה, ונוקט לאבא בשמו ככה. הוא אומר לאבא, משפט שעד היום אני לא יודע איך. זעזע. הוא אומר, אתה לא מתבייש, תעסק עם אישה נשואה. אבא נהיה לבן. הוא אומר, מעודי לא פגמתי במחשבה, אתה מדבר ככה. אבא נהיה לבן כמו הקיר. אני בשבר שנייה הלך לי מחשבה, איפה אני נותן לו, מימין או משמאל, ביד או ברגל. אני בשבר שנייה מגלגל אותו 17 מדרגות, בכל אחר יד, וזה כבודה של תורה. הוא מסתכל, מה מדבר איתי בעיניים, הוא מדבר בלי שום מילה, כלום. אנחנו עומדים שנייה ליד הדלת, אמא מחכה, אמא לא ראה את אבא כל השבוע. מסתובב אליי, מסתכל לי בעיניים, אמר לי, בוא, תנשם עמוק, בוא ניקח אוויר, הרבה הרבה אוויר, תיזהר שמישהו ידע. זהו. לא מדברים על זה, תחזיר את החיוך לפנים, לא קרה כלום. זהו. חייך לאמא כאילו לא קרה כלום. בתוכו אני ראיתי דם נוזל בכולו בפנים. השם יודע שאבא לא חטא גם במחשבה. אבל המשפט הזה, אתם יודעים מה עלה לאיש הזה? תקופה אחרי, אמרו, איבד את הראייה. כן. מתפעל עליו, איבד את הראייה. טוב. 11 בנים? אני לא יודע אם אחד מהם נשאר שומר שבת. לא נראה לי. אחד... שיגיד עליו מחר קדיש, אני לא יודע אם יש לו. יש לו 11 ילדים, לא יודע אם יש לו אחד שיגיד קדיש. היה שווה לו? הרב יורם נשאר ועשה והצליח, גם שהשם רצה ולקח אותו בקיצור ימים לכאורה, הניח מה שהניח, אחר ברכה והצלחה. אותו אדם ירד מנכסה, מתגלגל מדבר לדבר, מחולי לחולי, ביום הוא בוע של חולאים. באמת אני מעומק הלב מתפעל עליו. אני שואל, היה שווה לו? היה שווה לו? אני לא נכנס עכשיו להיסטוריה, לעניינים, אני לא רוצה להמחיש לכם, הוא שמע אלפי ביזיונות, אכל אותם ככה. תראו, אני לא תכננתי, זה לא הנושא, אבל זה פרשת משפטים. די נורזה דגילגולה, אומר הזר, כל סודות הגלגול כאן, שדברים נוראים, למה צריך להיכנס להם? לכן, מי שהוא חכם, שומר את עצמו. ראית תמיד חכם, ראית ספר תורה, זהו, שתוק. גם אתה לא חושב כמוהו, אל תחווה דעה בכלל. אתה יכול לשאול משהו אחר, יש הגדרה שתמיד חכם. שאלינו אותו דבר הלכה, והוא יודע להשיב. וגם אומר לך, אני רוצה לעיין, זה לא פוסל אותו. למה? כי הוא יודע גם איפה לעיין. אתה לא יודע איפה לעיין, הוא למד כל התורה. הוא למד כל התורה, והוא יודע לאיפה לגשת לעיין. הוא יודע להקיש מסוגיה לסוגיה. תמיד חכם, זה לא אין לו שתמודחיד תשובה וששום שם מגבעת. לא, זה לא ככה הולך. זה האנשים שגדלו בתלמוד תורה טוב, ולמדו תורה מסודר, בעומק,
תמיד חכם טוב, זה אחד שבילה אלפי לילות על התורה. אלף לילות זה בערך 3 שנים, אלפי לילות זה מינימום 6-7 שנים, 10, 15, 20, 30 שנה על התורה. כשאני אומר על התורה, אז אני לא מתכוון זה שעה בבוקר, שעה בערב. אני מתכוון משקיעה לזריחה, וגם ביום. כדי פרנסתו, מה שצריך לבית, לאישה, ילדים, השאר, המוח שלו בסוגיות. הוא יודע נגלה, ויודע נסתר, ויודע הלכה, ויודע קבלה, ויודע קבלה, ויודע חסידות. הוא לא חסר שום חלק. הוא יודע להסתכל על הנפש משש זוויות. אז אתה תגיד הוא מהקדושה או לא מהקדושה? מי יכול לענות על זה בכלל? מי עומד במקום הזה בכלל? אני לא רציתי להאריך, אני מבקש סליחה שזה מה שיצא, אבל היה אפשרות עוד לדלגו, אבל לא דילגנו כלום, שום שיעור לא דילגתי אז. זה היה לשיעור על הסדר, ראיתם, זה לא... מי שהגיע לכאן זה עצמו זכות גדולה מאוד. נבין שאשרי מי שהוא קדוש, שומר את הפה שלו, את הלשון שלו, ובזכות זה נזכה לגאולה שלמה ברחמים. זה ששומעים את זה, זה קצת עושה ככה מר בלב, המר הזה, זה עצמו מחפר. עכשיו נעשה קדיש של ישראל, ואתם גם טענו בכוונה, אמן, ואז זה גם עוד יותר מחפר ומנקה. אבל לא משתלם להיכנס למקום הזה. ועוד שיש כאן גם הרבה נקודות של הכרת הטוב, שהרבה פעמים אדם נהנה ממקום, נהנה מאדם, כל כך הרבה שנים, פתאום יכול לצילה, אז מי הוא שלצילה, אז למה שלצילה, אז איפה אנחנו במקומות האלו? לא כדי להיות שמה. אשרי מי שלא חוטא, אשרי מי ששומע על קדושת הפה שלו, קדושת הלשון שלו. על זה אמר דוד המלך משפט שמסכם את כל מה שאמרתי עכשיו שעה שלמה. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. ראיתם? אשרי מי שמקדש את הפה והלשון. יזכה להשם להיות קדושים וטהורים. לכן כפי תהיה עם הפה שלך הקדוש, הפה שלך יהיה כמו של השם יתברך. הוא פועל לישועות, הוא עושה בעולם כרצונו, גם אתה יכול לעשות בעולם כרצונך. כי מישהו קדוש, קדוש ברוך הוא נותן העולם בידו. קדוש זה לא הגדרה של בני אדם, זה לא הגדרה של המודעות. קדוש שמגדירים אותו בשמיים קדוש. צדיק שמגדירים אותו בשמיים צדיק. זה שפה אחרת, זה ערכים אחרים, זה מושגים אחרים. יהיה כל נחת תוך ליוצרנו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.